היי, אני רוצה להראות לכם איך להשתמש במכשיר האייגן שלכם בקלות בבית. אז תכירו את אייגן, המכשיר החכם לטיפול ביתי בקמטים ובמיצוק האור. מדובר במהפכה טכנולוגית בתחום הטיפול בקמטים. לראשונה בעולם יש פטנט שמאפשר לנו לעשות טיפול פנים ביתי בטכנולוגיה כל כך מקצועית, גלי רדיו בעזרת בינה מלאכותית, שמאפשרת לטיפול להעניק התאמה אישית למטופל או למטופלת. במהלך השימוש במכשיר אייגן, אנרגיית חום חודרת לשכבת הדרמיס, ובזכות הבינה המלאכותית מתבצעת מדידה אוטומטית ומתקבע עומק החדירה האופטימלי לכל קמת וקמת, על מנת לבנות קולגן, למצק את האור ולטפל בקמטים. אתם רק צריכים ללחוץ על הכפתור ולהפעיל את המכשיר, וה-AI כבר ידאג לבצע את הטיפול בצורה המושלמת עבורכם. זה מדהים. תוצאות הטיפול מתבטאות בשלושה מישורים. בטווח המיידי, הטיפול יכול להעניק לאור מראה חלק יותר כבר בתום הטיפול. בטווח הארוך, הפחתת הקמטים ומיצוק אור הפנים עשויים להיות מורגשים כתוצאה מטיפול עקבי של מספר שבועות בהתאם לתוכנית הטיפול המומלצת. בטווח המניעתי, השימוש במכשיר מסייע במניעת היווצרות קמטים חדשים. מומלץ להתחיל את הטיפול על פנים נקיות ללא איפור. לאחר כל יום של טיפול במכשיר, יש לטעון את המכשיר לקראת הטיפול הבא. בזמן השימוש באייגן, המכשיר אלחוטי ואינו בטעינה. מרבית האנשים מבצעים טיפול של כ-15 דקות. שני צידי קמטי החיוך, שני צידי העיניים, אזור המצח. ניתן גם לטפל בקמטים מעל השפה ובקווי לסתות. לא מומלץ לטפל במכשיר אייגן באזור שמתחת לעיניים עד לקו העצם. לגבי צוואר ואזורים אחרים בגוף, המכשיר אייגן מאושר משרד הבריאות לטיפול באזור הפנים בלבד. כל נקודת טיפול אורכת 3 דקות. סך הכל 5 נקודות טיפול, רבע שעה פעם ביום. אין מינון יתר, ולכן ניתן לבצע טיפול בנקודות רצויות נוספות. אנו ממליצים לטפל באייגן 4-5 ימים בשבוע לתקופה של חודש או חודשיים, ולאחר מכן פעם או פעמיים בשבוע לתקופה של חודש או חודשיים. וכן הלאה לסירוגין, על מנת לשמר ולטפל את בניית הקולגן ומראה עור הפנים לאורך זמן. אני לוקחת את בקבוק הג'ל ולוחצת לחיצה אחת על כל אלקטרודה. הג'ל הוא ג'ל מוליך, ותפקידו לאפשר לאנרגיית החום לחדור לשכבת הדרמיס. ללא ג'ל מוליך לא ניתן להשתמש במכשיר, והמכשיר יכבה. אני מדליקה את המכשיר בכפתור ההפעלה הראשי. הנה הנורה הכחולה מאחור נדלקה. אני בוחרת דרגת חום בעזרת לחצני המינוס והפלוס. הטיפול אמור להיות נעים ומענה, ולכן יש לבחור בעוצמת החום תוך שמירה על הרגשה נוחה במגע עם האור. מומלץ להתחיל בעוצמה הכי נמוכה, דרגה 1. אחרי מספר ימי טיפולים, לעלות בהדרגה לנוחיותכם לדרגה המתאימה. לא חייבים להגיע לדרגת חום 4, ויש מטופלים רבים שלא מגיעים אף פעם לדרגה זו. למשל, בקמטי החיוך אפשר לטפל בדרגה 3, ובמצח 2, וכדומה. למי שיש עור דק, רגיש ועדין, מומלץ להישאר תמיד בדרגה 1, ואין צורך לעלות לדרגות חום גבוהות יותר. לתחילת הטיפול נלחץ על הכפתור שחרור האנרגיה. רואים את הנורה הכחולה שהתחילה להבהב? ככה נדע שהטיפול התחיל, והמכשיר מתחיל ספירה אוטומטית של 3 דקות. כל נקודת טיפול אורכת 3 דקות, וחשוב מאוד להישאר באזור הטיפול הנבחר למשך זמן הטיפול. להניע את המכשיר בתנועה סיבובית אליפטית, ולא להשאיר את המכשיר באופן סטטי על אור הפנים. אני אתחיל עם קמטי החיוך. אני אוחזת במכשיר בצורה אנכית ובתנועה סיבובית אליפטית מעלה ומטה, לאורך הקמת. חשוב לבצע את הטיפול בצורה סימטרית, ולכן אם טיפלתי בצד אחד של קמטי החיוך, אני אבצע לאחר מכן גם את הצד הנגדי. חשוב לוודא שאופן האחיזה מאפשר שכל 4 האלקטרודות יהיו במגע מלא עם אור הפנים. שימו לב איך הנורה המהבהבת עברה תוך כדי לנורה ירוקה מכחולה. זה פידבק חיובי, שהבינה המלאכותית עובדת ושהמכשיר הגיע לעומק החדירה האופטימלי. אם המכשיר אייגן מתחיל להתחמם ואז מתקרר שוב, סימן שלא כל 4 אלקטרודות במגע מלא עם אור הפנים,
ויש לשפר את זווית האחיזה על הפנים לזווית ישרה ונכונה. סיימתי 3 דקות בכל צד של קמטי החיוך, ואני עוברת לטפל בקמטים שבצידי העיניים. בכל צד אני עושה 3 דקות, בתנועה סיבובית באחיזה אנכית, שמאפשרת מגע מלא של כל האלקטרודות, ושומרת לא להגיע לאזור שמתחת לעיניים, בו האור דק ורגיש. ועכשיו נעבור למצח. במצח אני עובדת עם המכשיר בצורה מאוזנת ולא אנכית, תוך כדי תנועה. אם יש לי קמטים רבים, ואני רוצה לעבוד גם על הקמטים הרוחביים וגם על קמת הזעף בין הגבות, ניתן לבצע גם 2 טיפולים בנפרד לכל אחד. כמה זה קל! בסוף כל 3 דקות, המכשיר מפסיק להבהב וחוזר לנורה הכחולה הקבועה. מורגש רטט שמסמן על סיום הטיפול. אני מכבה את ההיגן בלחיצה ארוכה על כפתור ההפעלה הראשי. אני מנקה את השאריות של הג'ל מהפנים ומהמכשיר. ניתן לנקות עם צמר גפן או מגבון לח. לא להשתמש באלכוהול. לא לשכוח להחזיר את המכשיר לטעינה לטיפול הבא בסוף השימוש. ועכשיו אתם יכולים לשים קרם לחוט או סרום ולהשלים את טיפול הפנים המושלם. אין כמו התחושה הכיפית של אחרי טיפול פנים, שהאור מרגיש נעים וחלק יותר. אם יש לכם שאלות נוספות אלינו, אתם תמיד מוזמנים לפנות אלינו בכל שאלה למספר כוכבית 8212.